אני מאיר דויטש, אני שותף ובעלים של משרד עורכי דין שנקרא רייסמן דויטש. 40 אנשים שמהבוקר עד הלילה מתעסקים בתחום ההתחדשות עירונית, מלווים מאות רבות של פרויקטים של התחדשות עירונית בכל סדרה הגודל. חוצות ירושלים זו חברה שמתחשבת בזכויותיהם של בעלי הדירות, נהנית בחיוב וברוחב לב לדרישות המשפטיות והמסחריות. הם הבינו שיש צורך במתן מענה להרבה מאוד סוגי בנייה, בין בהיתר, בין ללא היתר, ולהביא את בעלי הדירות, בעלי אותן דירות, לכדי ריצוי. יש להם יכולת לגבש פתרונות מאוד יצירתיים. בפרויקט שלנו, חוצות ירושלים, בעצם נהנו בחיוב לכל הדרישות סף שלנו בכל הנוגע לערבויות וביטוחים. מדובר בערבויות שהן אינן סטנדרטיות ויגרמו ליזם, אני מניח, להוצאות כספיות לא מעטות. מצד שני, נותנות שקט וביטחון לבעלי הדירות בצורה המקסימלית שקיימת היום בתחום הזה. אני באמת שמח על העבודה שנעשתה עד היום וממליץ בחום לכל מי שמעוניין בפרויקט מהסוג הזה, במיוחד בפרויקטים בירושלים ולציבור החרדי. חוצות ירושלים זו חברה שמתאימה לכם בול.